להזמין עכשיו את מר מאיר בן שבת, הבכיר הישראלי שאת הנאום שלו בערבית מרוקנית בטקס ברבת עם מלך מרוקו אני קיבלתי עד ניו יורק בוואטסאפ בערך מכל בן משפחה. בן שבת הוא כיום עמית מחקר ב-INSS, המכון למחקרי ביטחון לאומי, לשעבר ראש המטה לביטחון לאומי וראש מרחב דרום בשב"כ. בן שבת שירת את עם ישראל ומדינת ישראל במשך יותר מ-37 שנים בשורה של תפקידים בכירים בשב"כ, וביניהם ראש אגף הסייבר, ראש האגף הארצי לסיכול טרור וריגול וראש האגף למחקר ומדיניות. בשנים האחרונות כראש המל"ל הוא היה מעורב מאוד בעיצוב הסכמי השלום עם מדינות ערב, הסכמי אברהם. היום הוא יספר לנו גם על המזרח התיכון, אבל בהקשר של הלקחים שרלוונטיים לנו מהמלחמה באוקראינה. בבקשה, מר מאיר בן שבת. בוקר טוב, תודה על הדברים. מכובדיי, יושב ראש קרן תקווה מר אליוט אברהמס, מנכ"ל קרן תקווה ארצות הברית מר אריק כהן, מנכ"ל קרן תקווה ישראל מר עמיעד כהן, ידידי שגריר ארצות הברית בישראל לשעבר מר דויד פרידמן, אנשי קרן תקווה, אורחים נכבדים, מוריי ורבותיי. בפתח דבריי אני מבקש להביע הערכה רבה לכם, מנהלי קרן תקווה ואנשיה, על החזון שהצבתם לפעילותכם ועל המהלכים המשמעותיים מאוד שאתם עושים כדי להגשימו. כדי להבטיח את עתידנו ולשמר את יתרוננו, חיוני להשקיע בטיפוח מצוינות אינטלקטואלית ואזרחית, להרחיב, לגוון ולהעמיק את העיסוק בתפיסות יסוד, לפתח ולשכלל רעיונות ולבסס תשתית ידע מגוונת למדינאות ולמדיניות ציבורית. עלו והצליחו. לכבוד הוא לי להשתתף בכנס החשוב הזה, ואני מודה לכם על הזמנתי. לפני כ9 חודשים סיימתי את תפקידי כיועץ לביטחון לאומי וכראש המטה לביטחון לאומי של ממשלת ישראל. ב4 שנות כהונתי הייתי עד לאירועים היסטוריים. זכיתי להכיר אנשים מצוינים, לראות את פניה היפות של ישראל, להשתתף בעיצוב מהלכי לחימה ולחתום על הסכמי שלום. בין השאר, ואפשר שתהיה לכך תרומה מסוימת לשיחתנו, ניהלתי את הדיאלוג האסטרטגי עם ארצות הברית ואת המגעים המדיניים עם רוסיה. אני נושא עימי זיכרונות רבים, מאין ספור אירועים מדיניים, ביטחוניים, חברתיים, ותחושה אחת שאותה אני מבקש לשתף עם כל קהל שבפניו אני מופיע. התרגשות. ההתרגשות שחשתי מדי יום לשם הדברי הערכה עד כדי הערצה כלפי מדינת ישראל, מפי ראשי מדינות, נשיאים, שרים ורוזנים. לא, אינני מתכוון לדברי מליצה או נימוסין מצוות הפרוטוקול והטקס, אלא לדברים שנאמרו בחדרים הסגורים, לעתים מתוך פרצי רגשות ספונטניים, וביטאו הערכה אותנטית, עמוקה, כלפי מדינת ישראל. הם יצאו מן הלב, חדרו ונשארו בתוך הלב. היו בהם מילות שבח על האמונה והנחישות, על החזון והמנהיגות ועל התעוזה והיצירתיות שהפכו את מדינתנו למה שהיא כיום בעיני העולם. נס ופלא, מעצמת ידע ומדע, אומת חדשנות והזנק, כוח מדיני, ביטחוני וכלכלי, מהפכה רוחנית וגשמית שאינה פוסקת. כן, זוהי מדינתנו על אף הצללים ולמרות הפגמים. עדיין לא באנו אל המנוחה ואל הנחלה. רבים האתגרים ועוד ארוכה הדרך שלפנינו. אך איננו נרתעים מכך. עוד כוחנו במותננו ורוחנו איתנה מתמיד. על כל פנים, אין בזאת כדי לעמעם את האור העצום המאיר את חיינו או להמעיט בגודל ההישג. הבטחתי לעצמי לנצל כל הזדמנות כדי להודות על הזכות שנפלה בחלקי לשרת את המדינה
והריני עושה זאת בסיפוק רב, גם במעמד הזה בנוכחותכם. מכובדיי, גם מבעד לערפל המכסה את שמי אוקראינה, אפשר לראות את מימדיו ההיסטוריים של האירוע, שלקחיו, לפחות חלקם, יעמדו במוקד דבריי בדקות הקרובות. משבר בסדר גודל כזה, אירופה לא חוותה מאז המלחמה הקרה. לא יהיה זה מוגזם להעריך שתוצאותיו יעצבו את מאזני הכוח הגלובליים, את הנורמות הבינלאומיות, ואפילו את אופיו ודמותו של העולם בעשורים הבאים. עתיד הסדר העולמי מונח על הכף. לקחיו של המשבר הזה אינם עניין רק למחקר האקדמי, לדיונים תיאורטיים או לתורי דעה בתקשורת. הם כלי יקר ערך לתכנון מדיניות, לעיצוב אסטרטגיה ולהנעת מהלכים בסוגיות ובנושאים שנמצאים במוקד סדר היום העולמי, האזורי והלאומי. מתוך גישה מעשית זו, ובהתחשב במגבלות הנובעות מחלקיות המידע שבידינו, ובעובדה שאנו עדיין בעיצומו של האירוע, וקשה לחזות מתי וכיצד יסתיים, אבקש להציג בקצרה 6 לקחים מרכזיים שנוגעים למישור התפיסתי ולרובד האסטרטגי. אני מבקש להדגיש, דבריי כאן מבוססים על מידע גלוי בלבד, לא על חומרי מודיעין ולא על מידע רגיש אחר. הלקח הראשון שאותו אני מבקש להדגיש, חולשה מזמינה רוע. רבים האמינו שבמאה ה-21 מלחמות עקובות מדם יכולות להתרחש רק בפינות נידחות של הגלובוס, בין מדינות נחשלות של העולם השלישי. המציאות במזרח אירופה טפחה על פניהם. כמאמר קהלת, מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. מאפייני המלחמות משתנים תדיר ומושפעים מהטכנולוגיה ומהתפתחויות נוספות. אך טבע המלחמה אינו משתנה. המרכיב האנושי בו ממשיך להיות היסוד המשפיע ביותר. מרגרט אטווד כתבה, מלחמות פורצות בגלל שאלו שמתחילים בהן חושבים שהם יכולים לנצח. במילה אחת, תוחלת. צד שמשדר חולשה, בין ביכולותיו, בין בנכונותו ובנחישותו, מחזק אצל הצד האחר את תחושת המסוגלות, ועימה גם את התוחלת. אין בידי להשיב לשאלה באיזו מידה השפיעו הנסיגה מאפגניסטן והמדיניות האמריקנית במזרח התיכון על ההתפתחות באירופה. אבל אפשר להניח שהם לכל הפחות לא היו גורם מרסן. למרות ההתקדמות המרשימה שחלה בעולם, כללי המשחק עדיין מוכתבים על ידי כוח ועוצמה. לא מספיק להיות צודק, צריך להיות חזק ולהתנהג כחזק. כמובן, מתוך תכנון ולא כגחמה, מתוך הבנה שזה הכרחי, כי חולשה מזמינה רוע. זה נכון לכל עימות, בכל מקום. בעת הזו, הדברים אמורים גם ביחס לעמדתה ולהתנהלותה של ארצות הברית בסוגיית איראן, ועוד ארחיב על כך את הדיבור. המשמעות הנוספת של לקח זה עבור ישראל, הוא כי ביחס לכל אויב פוטנציאלי, עלינו לראות כיעד את שלילת התוחלת שהוא רואה במערכה עמנו. את פעולותינו ביחס אליו, עלינו לתכנן ולכוון כך שתוצאותיהן יבססו אצלו את ההכרה שהתנגשות בקיר הברזל הישראלי אינה כדאית לו. המחיר יהיה גבוה והמאמץ יהיה לשווא. הלקח השני, לא מתעסקים עם מדינה שיש לה גרעין. אם לאיראן היה חסר טיעון משכנע באשר לכדאיות המאמצים שהיא מפעילה להשגת נשק גרעיני, באה המלחמה באוקראינה וסיפקה לה אותו. איראן מתבוננת מהצד ורואה כיצד העולם מהלך על בהונותיו בסכסוכים שבהם מעורבת מעצמה גרעינית. לא זו, אלא אף זו. איראן תוהה, האומנם אוקראינה הייתה נקלעת למציאות הזו אם היה בידה נשק גרעיני? הרגישות העולמית כלפי רוסיה הגרעינית והמחיר שמשלמת אוקראינה בגלל שאיננה גרעינית
יחזקו אצל איראן את הנחישות. יחזקו אצלה את המאבק על הגרעין. בצד השני של המתרס, המלחמה ממחישה לעולם באופן חד את מגבלות ההרתעה מול מהלכי כוח קיצוניים של מדינה שיש ברשותה נשק גרעיני. המלחמה מספקת המחשה למשמעותה של מטריה גרעינית. זה לא עניין תיאורטי. נשאר רק לדמיין מה איראן תוכל להרשות לעצמה אם היא תהיה גרעינית. ניתן למנוע את התרחיש הזה. זה לא לקח לעתיד, זה לקח להווה. ארצות הברית יכולה לעשות זאת כעת, באופן שלא בהכרח יוביל למלחמה. כדי להשיג זאת, עליה להציב איום צבאי אמין ולמצות את הפעלת הסנקציות המשתקות כנגד איראן. כשמשטר האייתולות יעמוד בפני הברירה, לאבד את השלטון או לוותר על הגרעין, רק אז הוא יוותר על תוכנית הגרעין. למה אני משוכנע בכך? מסיבה אחת פשוטה. כי שרידות קודמת לחזון. כן, הוא ייאלץ לוותר עליה, כי שרידותו של המשטר חשובה בעיניו יותר מאשר גרעין צבאי. את שאיפתו לכך הוא יוכל להשאיר גנוזה לעתיד לבוא. ואולם, אם ארצות הברית תבחר באופציה האחרת, קרי הסכם 2015 מרודד ונטול מנופים, היא תסלול בכך דרך בטוחה ולגיטימית להתגרענות איראן. היא תאפשר את התעצמותה מול בעלות בריתה של ארצות הברית באזורנו, ותאיץ מרוץ חימוש גרעיני ומסוכן בכל המזרח התיכון. המלחמה באירופה מחייבת את העולם להתבונן על האירועים באזורנו בטווחי זמן ארוכים יותר מאשר 2, 5 שנים או עשור. לא נכון יהיה לשעבד את העתיד ולהעמידו בסכנה כל כך משמעותית רק משום הרצון להשתחרר מכובדן של החלטות שמתחייבות בהווה. הלקח השלישי, להגן על עצמנו בכוחות עצמנו. מבלי לגרוע מחשיבותם של יחסים מיוחדים, בריתות, הסכמות והבנות. המשבר שב והוכיח כי בכל הקשור לביטחונה, ישראל חייבת לסמוך רק על עצמה. צירוף המילים הזה הפך לסלוגן שניסה בפי כל, אך צריך לעגן אותו בתפיסת הביטחון הלאומי של ישראל ולתרגם אותו לתוכניות מעשיות. יש לקביעה כזו משמעויות כבדות משקל מתפיסות ומדיניות דרך הגדלת משאבים ואמצעים ועד לקביעות עקרוניות מחייבות ביחס להתלות בכל גורם שהוא בכל הסדר שנוגע לביטחון מדינת ישראל ותושביה. אשר ליחסנו עם ארצות הברית, מנקודת מבט אמריקנית, ישראל היא ההשקעה הכדאית ביותר עבור ארצות הברית. ישראל נכסית לארצות הברית הן מבחינה ביטחונית, הן טכנולוגית והן כלכלית. ואני לא מדבר על זהות הערכים שיש לנו שעומדת מעל כל אלה. ככל שנהיה חזקים יותר, הנכסיות שלנו עבור ארצות הברית תגבר. זוהי הגישה שעלינו לאמץ. הלקח הרביעי, יש להתאים את ההיערכות ליכולות הצד השני, ולא להערכת כוונותיו. לקח זה נוגע בראש ובראשונה לבניין הכוח מול אויב פוטנציאלי באשר הוא. נכון, גם ללקח הזה יש משמעות כבדה, במיוחד כשמדובר במדינה כמו ישראל, שנדרשת להתמודד עם מגוון רחב של אויבים פוטנציאליים, עם זירות שונות ועם יכולות מגוונות. אין זה הזמן להיכנס לשיטות ולנוסחאות לאופטימיזציה של המשאבים. על כל פנים, ההיערכות חייבת להתייחס לפחות למכלול היכולות המצויות בידי האויב הפוטנציאלי במצב של הפעלה מקסימלית מצידו בתרחיש הסביר. יש בהיערכות כזו כשלעצמה גם לתרום להרתעה ולמניעה. ובאשר להפעלת הכוח, המקרה של אוקראינה המחיש את האתגר שניצב בפני גופי מודיעין לספק התראה מול שחקנים ריכוזיים לנוכח סימני שאלה ומאמצים שננקטים להשפיע על כוונותיהם. עובדתית, המודיעין האמריקני צפה בצורה מדויקת את התנהלות הכוחות הרוסיים, התריע והתעקש על עמדתו גם לנוכח ספקות שנשמעו ביחס לכוונותיה של רוסיה.
גודל ההישג במקרה הזה כשלעצמו יכול להיות מקור לתסכול אחר, לנוכח הפער בין איכות ההתראה ליכולת המניעה. על כל פנים, המשקל הרב שניתן למרכיב של היכולות הוכיח גם במקרה זה את עצמו. הלקח החמישי, חולשת העוצמה הרכה. ההרתעה של המערב, שהייתה אמורה למנוע מהלך צבאי, התבססה על איום בסנקציות חריפות וכשלה. המערב, משיקולים שהובהרו בהודעת הבית הלבן, לא פעל צבאית. הוא הותיר לאוקראינים את אתגר הלחימה והתמקד בתמיכה מדינית, לוגיסטית וכלכלית. פעולתו הישירה נגד רוסיה הייתה ענישה כלכלית ואזרחית, מתוך הנחה שגביית המחיר תהיה כואבת עד כדי כך שתאלץ אותה לקבל את תכתיבי המערב. ראשית, מעודד להיווכח שהממשל האמריקני הנוכחי מאמין באפקטיביות של המנוף הזה ואינו נוטה אחר קולות, לאו דווקא רשמיים שפקפקו ביעילותו ביחס לאיראן. שנית, צריך להיות ערים לכך ששיטה זו מעצבת בפועל את המלחמה כמהלך ארוך וממושך, מאחר שהישגיה תלויים בשחיקה לאורך זמן ובלחצים שיבואו בעקבותיה. יש בבחירה באופציה הזו גם הנחה סמויה שאורך הנשימה של האוקראינים יוכל להספיק עד לנקודת השבירה בצד הרוסי. חולשתה השלישית של שיטה זו נעוצה בכך שהיא עלולה לעודד את הצד שנגדו היא מופעלת להיות יותר אגרסיבי, כדי להגדיל את הישגיו הצבאיים באופן שישפר את כושר המיקוח שלו בהגיע התורה של הדיפלומטיה. בכל הנוגע לישראל, מהטעמים שציינתי כאן ולנוכח מאפיינים נוספים, מוצע לראות בעוצמה הרכה מאמץ משני בלבד. בטרם אציג את הלקח השישי, אבקש להתייחס לעמדה הראויה מצד ישראל הרשמית ביחס למלחמה הזו. המלחמה בין רוסיה ואוקראינה אינה רק מאבק על אינטרסים, אלא גם התנגשות בין ערכים. ישראל אינה צריכה להוכיח לאיזו תפיסת עולם ולאיזה ערכים היא קרובה. זה ברור לכולם היטב. לא בכדי מוגדרים היחסים שלנו עם ארצות הברית יחסים מיוחדים. אני מאוד גאה בערכים שלנו. אם היו מגדירים את כוחה של מדינה לפי ערכיה, ישראל הייתה המעצמה החזקה ביותר בעולם. עודני סבור, למרות ההתפתחויות שחלו מאז ראשיתה של המלחמה, כי לצד כל זאת ההתנהלות הישראלית צריכה להביא בחשבון לצד השיקולים הערכיים גם את מכלול האינטרסים שלה. הלקח השישי נוגע לרוח ולחוסן הלאומי. לא היינו זקוקים למלחמה הזו כדי להבין את עוצמתו ואת חשיבותו של חוסן לאומי. אוקראינה מספקת לנו תזכורת לחשיבותם של הרוח, של האמונה בצדקת הדרך, של האופטימיות, של הגאווה הלאומית, של הלכידות החברתית, של כושר העמידה של החברה, של סתגלנותה למציאות הפכפכה, ושל יכולתה לנוע במהירות וביעילות בין מצבי שגרה וחירום. כל אלה הם סממנים מובהקים של החברה הישראלית. הכיתוב והשסעים המעמיקים בחברה הם מקור לדאגה. האתגר החשוב ביותר של כל ממשלה בישראל הוא שמירת הלכידות של החברה הישראלית. זו חובתה של הממשלה, אבל כולנו צריכים להירתם לכך. האמונה בצדקת דרכנו ונכונותנו להילחם על כך, האחדות, הסולידריות והערבות ההדדית היו תמיד מסימני ההיכר של עמנו. חשיבותן לא פחתה גם היום ואולי גברה. הן חיוניות להבטחת חוסננו הלאומי ויכולתנו לעמוד במבחנים שהמציאות עלולה לזמן לנו. הם טבועים בדמנו. כל שעלינו לעשות הוא לתת להם למצוא ביטוי מעשי ביום יום. תודה רבה לכולם, תודה על ההזמנה.